שלום לכולם, אנחנו בסוף פרק חזקת הבתים, ובדף נ"ט ודף ס', הגמרא מעלה את הנושא של היזק ראייה. ובהקשר לזה של היזק ראייה, של בניית חלון כנגד חלון וחצר השותפים, הגמרא מביאה את דמותו, מעלה את דמותו שלא אחר מבלעם הרשע, בלעם נביא אומות העולם, ובואו נראה מה אומרת לנו הגמרא. אז בדף נ"ט הגמרא מאירה מביאה את המשנה, לא יפתח אדם חלונותיו לחצר השותפים. ובדף ס' הגמרא מביאה את המשנה, לא יפתח אדם לחצר השותפים פתח כנגד פתח וחלון כנגד חלון. וכשהגמרא רוצה להבין מדוע לא יפתח אדם חלונותיו או פתח כנגד פתח וחלון כנגד חלון, אומרת הגמרא מנה למיל, מנה הני מילי, אמר רבי יוחנן דאמר קרא, וישא בלעם את עיניו וירא את ישראל שוכן לשבטיו. מה ראה? ראה שאין פתחי אוהליהם מכוונים זה לזה. אמר ראויין הללו שתשרה עליהן שכינה. זאת אומרת, אומר רבי יוחנן את ההלכה הזאת אנחנו לומדים מבלעם. ובלעם אמנם סתום העין, אבל מתבונן ורואה טוב טוב שמה טובו עליך יעקב משכנותיך ישראל, רואה את ישראל שוכן לשבטיו ופתחי אוהליהם אינם מכוונים זה לזה, כן? חלון אל חלון, דלת אל דלת. ומכאן אומר רבי יוחנן, מכאן ההלכה שלא יפתח אדם לחצר השותפין, פתח כנגד פתח. ואומר הרשב"ם, כן, הרשב"ם על הגמרא, חלון כנגד חלון, אלא משהו ירחיק זה, שלא כנגד זה, ותא משום צניעות. כלומר, מה המשמעות לראות את אין פתחי עוליהם מכוונים זה לזה? בלעם רואה את הצניעות שבעם ישראל, שפתחי חלוניהם ודלתותיהם אינם מכוונות לשכנים, בצורה שהם יכולים לראות כל מה שקורה בפנים. אומר הרשב"ם, וירא את ישראל שוכן, ראה היאך שוכנין, שוכנים ולפכך אמר מה טובו עליך וגומר, שאין פתחי עוליהם מכוונים, ומחנה ישראל כחצר השותפים דמי. אומר הרשב"ם, מחנה ישראל במדבר הוא לא רשות הרבים, הוא חצר השותפים, כולם הולכים ביחד, צועדים ביחד, חונים ביחד, ודואגים שהפתחים של העולים לא יהיו אחד לתוך השני, כדי לראות מה קורה בתוך האוהל של השכן שלנו. בלעם לומד צניעות מעם ישראל בצורה שבה ישראל שוכן לשבטיו. ובאמת ההלכה נקבעה כך, אומר לנו שולחן ערוך בחושן משפט, לא יפתח אדם חלון לחצר חברו ואפילו אחד מהשותפים בחצר, שביקש לפתוח לו חלון בתוך ביתו לחצר, מעכב עליו שותפו מפני שמסתכל בו ממנו, ואם פתח יסתום. כלומר, אנחנו, חלק מהצניעות, זה להבין שלכל אדם יש את זכות הפרטיות. ואם אני יודעת שמסתכלים מה אני עושה בתוך הבית, זה סותר את הפרטיות, זה סותר את הצניעות, ולכן אנחנו אוסרים את זה. לא יפתח, ועוד יותר, לא יפתח אדם חנות כנגד פתח או חלון חברו, מפני שזה היזק קבוע תמיד, שבני רשות הרבים עוברים ושבים ואינם מביטים בו תמיד. וזה יושב בחנותו כל היום, הוא מביט בפתח או בחלון חברו, לפחך צריך להתרחק עד כדי שלא יהיה יכול לראות בו כלל. כלומר, גם אם אנחנו מדברים על רשות הרבים, אדם שפותח חנות, והחנות שלו משקיפה הישר לחלון של מי שגר ממול, זה היזק ראייה קבוע. כי אנשים שעוברים ברחוב לא עוצרים כדי להרים את מבטם להסתכל על החלון, אבל אותו אדם ששוהה בחנות יכול, יושב שם כל הזמן, מרים עיניו לכל הצדדים, ויכול לראות, ולכן זה עוד פעם נוגד את הפרטיות, נוגד את הצניעות שעליה אנחנו אמונים. ובבאר היטב מביא משם הרמה שבא ללמדנו, איך הוא מבין את דברי הרמה, בא ללמדנו שאף שאין כוונת הרואה לראות ולהזיק בראייה, בראייה ההיא, וגם אפילו אם אינו רואה לשם, מכל מקום אסור לעמוד נגד בית חברו ולהסתכל דרך שם, מפני שהוא נחשד בעיני הבריות שעומד שם כדי להסתכל. זאת אומרת, גם אם אני רואה לתוך הבית של חברי, בין אם בחצר משותפת, בין אם בדרך, במקרה, כן, בהיסח הדעת, פשוט הרמתי את המבט וראיתי, לא כי רציתי להסתכל, להתבונן בפנים, אומר הרמה, גם זה אסור משום שהוא נחשד על הבריות שעומד שם כדי לראות. וגם זה עצמו, גם זה עצמו לא צנוע. עכשיו, כל הדיון היפה הזה על, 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 על שמירת העיניים ושמירת הפרטיות והדגש על הצניעות,
אחד הדברים המופלאים זה שאנחנו לוקחים את אותו משפט של בלעם סתום העין, מה טוב אוהליך יעקב משכנותיך ישראל, ואנחנו הופכים אותו להיות המשפט שאיתו אנחנו פותחים את הבוקר בבית הכנסת, כן? כמו שאומר סידור רב עמרם גאון, הנכנס לבית הכנסת אומר, מה טוב אוהליך יעקב משכנותיך ישראל. כן, ואחר כך, ונהיים ברוב ביתך, אבוא, ברוב חסדך, אבוא ביתך, ישתפך ללכל קודשך בירתך. כלומר, למרות שהמשפט הזה נאמר על ידי בלעם, אנחנו לוקחים את ההגדרה הנהדרת הזאת של בלעם על עם ישראל, על כיצד שוכן ישראל לשבטיו, ואנחנו מתחילים את הפעולה של התפילה בבית הכנסת, את הפעולה של הקהילה. אנחנו פותחים במשפט שמזכיר לנו את הכוח של הקהל, כן, של ישראל בתוך בית הכנסת, מה טוב אוהליך יעקב משכנותיך ישראל. ואומר המהרש"ל, כשאני באה לבית הכנסת, מתחיל אני בפסוק, ואני ברוב חסדיך, ומדלג הפסוק הראשון, מה טוב אוהליך יעקב שאמרו בלעם. רואים שזה לא עבר בשקט. בא המהרש"ל, כן, 500 שנים, יותר, 700 שנה אחרי רב עמרם, ואומר, בשום אופן אני לא מוכן לפתוח בבית הכנסת במשפט שאמר בלעם, ואף הוא אמרו לקללה, כדי איתה בפרק חלק, וגם אין כאן מקומו. זאת אומרת, מה שהיה פשוט לסידור של רב עמרם, וגם לסידור של רב סעדיה, שהשפיע על סידורי ספרד ואשכנז לאורך הדורות, המהרש"ל, רבי שלמה לוריה, במאה ה-16, מתנגד לזה, ואומר, אני לא מוכן להתחיל עם פסוק שבלעם אמרו לקללה, כלומר, עינו הייתה צרה בעם ישראל ששוכן לשבטיו, למרות שהוא אמר את הדבר שמבטא חוזק של עם ישראל, ולכן הוא לא מוכן להגיד את זה, למרות שזה נכנס, כמו שאמרתי, לכל הסידורים. אם אנחנו חוזרות למקום ובמדבר שבו אנחנו, לפרשת בלק, שבו בלעם אומר את המילים, רק נקרא את ההקשר, וירא בלעם כי טוב בעיני השם לברך את ישראל, ולא הלך כפעם בפעם לקראת נחשים, וישת אל המדבר פניו, וישא בלעם את עיניו, נכון? הנביא סתום העין נושא את עיניו, ורואה בראיית עומק את ישראל שוכן לשבטיו, ותהיה עליו רוח אלוהים, וישא משלו ויאמר, נאום בלעם בן ועור, ונאום הגבר סתום העין, נאום שומע ימראל אשר, מחזה שדי יחזה נופל וגלוי עיניים, מה טוב הוא עליך יעקב, משכנותיך ישראל כנחלים ניטיו, כגנות עלי נהר, כאוהלים נטע השם, כארזים עלי מים. ואומר לנו רש"י, זה לא מופיע על הגמרא שלנו, אבל מופיע בוודאי על במדבר, מה טוב הוא עליך אשר ראה פתחם שאינם מכוונים זה מול זה, וגם דבר אחר, מה טוב הוא עליך, אומר לנו רש"י, מה טוב הוא אוהל שילה ובית עולמים בישובן שמקריבים בהן קורבנות לכפר עליהם. זאת אומרת, האוהלים של עם ישראל זה לא רק הבתים הקטנים, הבית הפרטי של כל אחד ואחד, אלא זה גם האוהלים שבהם שוכן כבוד השם, וכמובן בית העולמים, בית המקדש, שמהם אפשר היה להקריב קורבנות לכפר, וגם להתקרב לקדוש ברוך הוא. ואומר לנו השלה הקדוש, שני לוחות הברית, רבי ישעיהו הורוביץ, אין בפרשה זו, בפרשת בלק, מצווה ממצוות תרי"ג. ומכל מקום כתיב בה, מה טוב הוא עליך יעקב משכנותיך ישראל, ואמרו חכמינו, מה טוב הוא עליך ביישובן, משכנותיך ישראל אפילו בחורבנן. כלומר, השל"ה רוצה להדגיש את העניין של מה טוב הוא עליך יעקב, גם ביישובן וגם בחורבנן, כמו שאומר המדרש, ותנן במסכת מגילה, שנוהגים בהן כבוד בחורבנן כמו ביישובן, תלכו שם בגמרא. זאת אומרת, אומר השני לוחות הברית, האוהלים של יעקב וישראל הם טובים לא רק כשהם, צריך לכבד אותם וצריך לחשוב עליהם בערגה, לא רק כשהם בנויים, אלא גם שהם בחורבנן, צריך לנהוג בהם כבוד ולזכור את הכוח שהיה בהם עם הצניעות שהייתה בהם. ואני רוצה לסיים עם המשנה הקטנה הזאת ממסכת אבות בפרק א', יוסי בן יוחנן, איש ירושלים, אומר, יהיה ביתך פתוח, פתוח לרווחה, ויהיו עניים בני ביתך. כן, יש מקום, יש זמן, או יש תנועה, שבה הבית שלנו יכול להיות פתוח לרווחה.
הוא לא פתוח כדי שנוכל להציץ על השכנים שלנו, אלא הוא יהיה פתוח מבחינת הכנסת אורחים, ובוודאי ובוודאי מבחינת הכנסת עניים שנכנסים ויודעים שהם יכולים לקבל בבית הזה כל צורכם. אז יש את הקיצוניות של לסגור את הבית אחד לשני, יש את עם ישראל שהפתחים שלו הם לא כנגד אחד השני כדי להשאיר את הצניעות ולהשאיר את הפרטיות, ויש את הפתיחה לרווחה שהיא עבור האחר, שהיא עבור העני, שיודע שהבית הזה דלתותיו לא סגורות בפניהם, בפני העניים, והם יכולים לבוא, להיכנס ולקבל כל צורכיהם. והמילים של אותו נביא אומות העולם, סתום העין, הופכות להיות מילים שמגדירות את היכולת של עם ישראל בצניעות, בפרטיות, אבל גם בערבות ההדדית.